שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט. לפני הכל התנצלותי על ההפסקה הארוכה מהפרקים. נולד לי בשעה טובה בן, אז זה קצת הכל התבלגן. אני מקווה שעכשיו אנחנו נחזור לתלם, ויש לי המון פרקים מעניינים בקנה, מה שנקרא, והיום זה דווקא פרק, מה שנקרא, סולו. במסגרת הקליניקה, במסגרת העבודה שלי, אני קורא לא מעט מחקרים. אני קורא בין מאמר לשניים בשבוע לפחות, משתדל בכל אופן, ואני מקבל מדי פעם גם שאלות איך, איך אני קורא את המאמר, איך אני יודע אם אני קורא מאמר טוב או קורא מאמר פחות טוב. אני חושב שזה נושא מאוד מאוד מורכב. אני אומר לכם מראש שאני לא מאוחה בתחום, אני כן אביא כאן את הדברים שאני מסתכל עליהם כשאני ניגש למאמר, ואיך אני מסתכל על הפרטים כדי לדעת אם מדובר במאמר טוב יותר או פחות. Eh, לדעתי זה פרק שיכול להיות מאוד מאוד מעניין, בייחוד eh, לקלינאים שרוצים ככה לנסות eh, ולהגדיל את הידע שלהם לא רק בקורסים אלא גם במאמרים שהם קוראים. אני חושב שכל מי שעוסק eh, בבני אדם, eh, אם זה אימון, אם זה פיזיותרפיה, eh, חייב לדעת איך לקרוא מאמר eh, בצורה טובה. Eh, בעבר היה את הקורס של ישראל אלפרין שאני eh, השתתפתי בו גם. וגם התואר השני כמובן עזר, אבל uh, באופן עקרוני, uh, אני מקווה שגם הטיפים כאן שאני אתן, uh, איך אני קורא מאמרים, יוכלו לעזור. ועוד משהו, גם uh, שואלים אותי uh, לא מעט איפה אני מקבל ואיפה הקליניקה נמצאת. אז הקליניקה נמצאת uh, בעיר רחובות. Uh, אנחנו כאן מספר פיזיותרפיסטים שעובדים uh, בעיקר uh, בפציעות uh, ספורט uh, ובעיות אורתופדיות. Uh, אז כל מי שיש לו איזושהי שאלה, אתם יודעים שאני תמיד עונה גם אם אתם לא מגיעים לטיפול. אתם יכולים להתייעץ דרך אתר האינטרנט, או דרך דף הפייסבוק, או דרך האינסטגרם, בכל דרך אפשרית, פשוט תחפשו אותי, ליאור בן אלטה, ו... וזהו, ואנחנו נעזור בכיף לכל מי שצריך עזרה. אז יאללה, בואו נתחיל בפרק. שלום, וברוכים הבאים לפודקאסט הראשון בנושא פיזיותרפיה ופציעות ספורט. אני ליאור בן אלטה, ואני אהיה המנחה שלכם. בואו נתחיל. אוקיי, okay, אז בואו נתחיל מההתחלה, ואני אגיד שלעשות מחקר איכותי בפיזיותרפיה זה דבר מאוד, אבל מאוד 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 קשה. אנחנו ניגע עוד מעט בדיוק מה זה מחקר איכותי, אבל אם אנחנו נלך בגדול, אז בגדול יש מספר סוגי מחקרים שונים, החל מתיאור מקרה ועד למחקרים שהם נקראים Randomized control trials ו-reviews ומטה-אנליזות. שיש מה שנקרא דרגות לכל אחד ואחד מהמחקרים. מי שרוצה יכול לבדוק באינטרנט בדיוק מה הדרגות, אבל תראו מקרה, זה מה שנקרא ברמת חוזק הכי נמוכה, מטה אנליזות זה רמת חוזק הכי גבוהה, אבל גם שם יש דברים שאנחנו צריכים לשים לב שעושים מטה אנליזות, כי אם אנחנו נראה מטה אנליזה או ריוויו, שריוויו ומטה אנליזה זה מחקר שלקח מספר מחקרים על פי קריטריונים. והגיעה למסקנות בעקבותיהן, אבל אם אנחנו ניקח מטה אנליזה שמורכבת ממספר מחקרים שהם לא מספיק טובים, אז גם המטה אנליזה בסופו של דבר לא תהיה מספיק טובה ואיכותית. ולכן גם במחקרים שהם כביכול אמורים להיות הכי איכותיים והכי חזקים ברמת החוזק, צריך לשים לב לנתונים בתוכם. אני אתמקד בעיקר במחקרים שנקראים Randomized control trials, שזה מחקרים שירותיים, מה שנקרא, עם... בקרה, קבוצת בקרה וקבוצת ביקורת, סליחה וקבוצת מחקר, ואחרי זה אנחנו ניכנס יותר לעומק. לדברים הקטנים של הסטטיסטיקה וכל העניינים האלה, אני פחות אתעסק, כי באמת צריך ללמוד קורס שלם בתואר שני, ואפילו מתקדמים יותר, אז אני חושב שזה התואר העיקרי שלהם, אז אני לא אכנס. אבל אני כן אסביר לכם ואחלוק איתכם איך אני מסתכל על מחקרים. אז יאללה, בואו נצלול פנימה. אז הדבר הראשון שאני מסתכל עליו, שאני מתחיל לקרוא מחקר, אני רוצה לראות את כמות הנבדקים או משתתפי המחקר ואיך בחרו אותם. כמובן שהשאיפה כשאני קורא מחקר זה למצוא מחקר עם הכי הרבה ממה שנקרא משתתפים. כי כמובן, אם אנחנו ניקח מחקר ש... יש בו עשרה משתתפים, לעומת מחקר שיש בו מאה משתתפים, אז המחקר יש מה שנקרא שיהיה יותר חזק וייצג את האוכלוסייה בסופו של דבר, יהיה עם כמה שיותר אה, נבדקים או משתתפים. אה, יש גם איזשהו חישוב סטטיסטי שאפשר לעשות כדי לראות בדיוק מה, אה, מה גודל המדגם שאנחנו צריכים כדי להכליל אותו על האוכלוסייה, אבל אם אנחנו ניקח כלל אצבע, ככל שהכמות הנבדקים תהיה גדולה יותר, אני יותר בטוח uh, שהמחקר הזה יכול, uh, אפשר להכיל אותו על uh, חבר'ה אחרים. Uh, ואז אחרי שאני בודק כמה, uh, כמה נחקרים יש במחקר, אני גם רוצה לראות מה שנקרא כמה דרופאוטס. כמה אנשים שהתחילו את המחקר, סיימו אותו באמת. ואם אני רואה מחקר שסתם לדוגמה לקחו 100 אנשים, uh, אבל בסופו של דבר סיימו את המחקר 30 איש, uh, אני יודע שאני יכול לקחת את המחקר הזה ולשימו אותו בצד. כי זה מחקר שהוא לא יהיה מספיק איכותי עם כל כך הרבה אנשים שנשרו במהלך המחקר, אז או שהמתודולוגיה שלו, איך שהם עשו אותה לא הייתה טובה, או ששיתוף הפעולה לא היה טוב, ואז זה גם יכול לתת אה, לי איזשהו כיוון לגבי ההתערבות, שהיא למעשה לא ריאלית, אה, ועד ל, ל, לעובדה שיכול להיות שהם נפגעו, המטופלים תוך כדי. אז מחקרים כאלה, אנחנו גם צריכים לשים לב, לראות כמה לקחו וכמה מתוכם סיימו את המחקר. גם כשאנחנו רואים איזה אוכלוסייה אה, לוקחים, אז אנחנו צריכים לבדוק בדיוק איך עשו את זה. אה, ואני אספר לכם כאן איזושהי דוגמה שנקראת הטיית השורדים. אה, הדוגמה הזאת היא ממלחמת העולם השנייה. ומה שקרה במלחמת העולם השנייה, אה, היו מטוסים שיצאו לקרב אה, ומטוסים שחזרו. אה, ומה שהם רצו לבדוק זה לראות איך הם יכולים אה, למגן. את, ה... את המטוסים שחזרו. ואז הם בדקו וראו שיש, נגיד, סתם לדוגמה, שלוש פגיעות בצד החיצוני של הכנף ושתי פגיעות בבטן המטוס, ואמרו, אנחנו נמגן את האזורים האלה כדי שיהיה לנו אחוז חזרות של מטוסים בחיים, בחיים או שלמים כמה שיותר גבוה. אבל כאן זו הייתה הטעות שלהם. כי למעשה מי שחזר זה מי ששרד, ומי שאנחנו צריכים למגן אותו זה דווקא האזורים ש... שלא נפגעו, כי ככל נראה, מי שנפגע, אז הוא לא שרד ואנחנו לא יכולים לבדוק אותו. ולכן זו, זו הטיית השורדים. דוגמה נוספת שאני יכול לתת לכם ממאמר שקראתי, זה איזשהו מאמר שבדק את בריאות הברכיים או שכיחות, מה שנקרא שכיחה נבונית, סליחה, שינויים נבוניים במפרק הברך בקרב רצים. והם מצאו שלא היה, שלא היה הבדל בינם לבין אוכלוסייה רגילה. אממה, יכול להיות שמי שהם בדקו היו אנשים מבוגרים, שהם אלו ששרדו את כל השנים האלה של הריצה, ואולי אם הם היו בודקים חבר'ה שנפלו במהלך או הפסיקו לרוץ במהלך התקופה הזאת, הם היו רואים שיש שינויים ניווניים, ולכן המחקר הזה צריך לשים, לשים אותו, מה שנקרא, בערבון מוגבל, והייתי מעדיף לראות מחקרים קצת יותר מקיפים, ולא רק כאלה שרצים עדיין, אלא גם כאלה שהפסיקו לרוץ. נגיד, לקחת בן אדם שעד גיל 50 רץ ולראות אה, בן אדם שעד גיל 70 רץ ולהשוות ולראות אם שם יש הבדלים. זה סתם דוגמה שעכשיו יוצאת לי, אה, קפצתי לראש. אה, אה, אז גם כשאנחנו מסתכלים על מחקרים, אנחנו צריכים לשים לב טוב טוב שאוכלוסיית המחקר היא רלוונטית לאוכלוסייה שאנחנו מטפלים בה. מה זה אומר? ואני רואה את זה הרבה למשל בכאבי, בכאבים כרוניים. במחקרים בכאבים כרוניים. לרוב המחקרים האלה יעשו על אוכלוסייה, מה שנקרא, רגילה, ולא על אוכלוסייה פעילה, לא על אוכלוסיית ספורטאים. ואז מה שזה אומר, האם אפשר להתייחס לתוצאות של המחקר, שנגיד נערך על אוכלוסייה של אנשים או נשים בגילאי 50 פלוס, ולהכיל את אותן התוצאות ואת אותן המסקנות על חבר'ה ספורטאים בגילאים 20 שעושים קרוספיט או... עושים מרתון או שוחים וכולי. וזה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון כשאנחנו מסתכלים על המחקרים ולנסות אה, למצוא מחקרים שהם כמה שיותר קרובים לאוכלוסייה שאנחנו רוצים אה, לטפל בה או להתייחס אליה בקליניקה או באימון או... וכולי. אה, אז אתם רואים, כבר מה... רק מהאוכלוסייה אנחנו יכולים לראות כמה זה מסובך כשאנחנו קוראים מחקר ולהכיל אותו גם על, ה... על הקליניקה. אה, Uh, אני פשוט מציין כאן את הנקודות תורפה גם של מחקרים, שזה משהו שהוא, שהוא חשוב שאנחנו מתייחסים אליו uh, כשאנחנו קוראים מחקרים, uh, או כשאנחנו עורכים דיונים, לא שאני עורך הרבה דיונים כאלה בפייסבוק, אבל uh, צריך גם לקחת בחשבון את החסרונות האלה. אוקיי, uh, okay, אז ראינו, איך, ראינו כמה נבדקים יש, וראינו איך בחרו אותם, uh, וראינו שאנחנו יכולים להכיל אותם על האוכלוסייה שאנחנו מטפלים או מאמנים אותם. אבל אז אנחנו צריכים לראות, וזה אחת הנקודות הכי חשובות, זה לראות כמה קבוצות, מה שנקרא, התערבות וכמה קבוצות בקרה יש. וכאן יש, יש לי כלל מאוד מאוד ברור כדי לבדוק את האיכות ואת החוזק של המחקר, ואני אתן לכם שלוש דוגמאות של שלושה מחקרים שהם נראים מאוד מאוד דומה, אבל למעשה הם שונים בתכלית, בחוזק ובאיכות שלהם. אז בואו ניקח את המחקר הראשון, שעשו איזושהי התערבות על קבוצה אחת. סתם אני זורק, עשו נתנו, עיסוי על קבוצה אחת, ואחרי חודש בדקו, דוגמה, טווח תנועה או רמת כאב שמתייחסת לגפה שבה טיפלו בה. ומצאו שיש שיפור. זה המחקר הראשון, אחרי זה אני אגיד לכם מה מבין המחקרים מבחינתי הוא הכי, הכי איכותי ולמה השאר פחות. ואז המחקר השני, Uh, ההתערבות uh, נעשתה על קבוצה אחת, כלומר עשו עיסוי על קבוצה אחת ומול קבוצה אחרת שלא עשו שום התערבות, uh, uh, שפשוט המשיכה את חיי היום-יום שלה, ואז בדקו אחרי חודש וישבוו בין הקבוצות ורצו לראות אם הייתה השפעה. Uh, והמחקר השלישי, שעשו כמו שאמרנו עיסוי מקבוצה uh, אחת, וקבוצה שנייה עשו עליה uh, לחיצות או רק הניחו את הידיים, והייתה קבוצה שלישית שלא עשו לה כלום, והשוו בין כל הקבוצות לאחר כחודש. Uh, אז מבין כל המחקרים האלו, הקבוצה האחרונה היא הקבוצה, uh, סליחה, המחקר האחרון הוא המחקר הכי איכותי uh, שאני uh, מוצא לנכון ולהתייחס אליו. ולמה? בואו נתייחס למקרה הראשון, שבו לקחו רק קבוצה uh, אחת uh, ובדקו אם יש השפעה. <coughs> המחקר הזה לא אומר לנו כלום. <coughs> סליחה. זה יכול להיות פלצבו, זה יכול להיות הזמן שעשה את שלו. זה יכול להיות אלף ואחת סיבות, ולכן זה לא רלוונטי. המחקר הזה מבחינתי הוא כמעט כמעט זניח, אני לא ממש... אני אקרא אותו וזה יכול לתת לי רעיונות, אבל לא בטוח שאני אתייחס אליו ברמה של בקליניקה ואני אבחר את ההתערבות הזאת. המחקר השני, אז הוא עשה אותו דבר, התערבות, והוא השווה מול מישהו שלא עשו לו התערבות, וראה נגיד שקבוצת העיסוי השתפרה. אבל שוב, אנחנו לא יכולים לדעת האם זה פלצבו, והאם התערבות אחרת תהיה טובה יותר, ואז זה ייתן לי בחירה יותר מושכלת של טיפול, או של אימון, או של תרגיל, או של בחירה של כל דבר רלוונטי. ולכן גם כאן, זה מחקר שהוא יותר טוב מהראשון, אבל עדיין לא מספיק טוב. המחקר השלישי הוא המחקר הכי טוב, כביכול. גם כאן, עוד מעט אנחנו נגיע לבעיות אחרות שיש, אבל כאן אנחנו יכולים לראות שיש לנו מחקר שעשה התערבות אחת. עשה עוד התערבות כדי לראות האם יש התערבות שהיא דומה, אבל היא תשפיע בצורה פחות טובה מההתערבות שאנחנו, מה שנקרא, מסיקים, מה שנקרא, השארת האפס, וללא התערבות. ואז אנחנו משווים בין הקבוצות ורואים שנניח שההתערבות שאנחנו עשינו, עיסוי מסוג X, עזר יותר מלהניח רק את הידיים או איזשהו אפקט פלצבו אחר. ואז אנחנו יכולים לדעת שההתערבות הזו עזרה. מה הבעיה בכל העניין הזה של למה אני אומר שנורא קשה לעשות מחקר איכותי בפיזיותרפיה, לדעתי? אה, בגלל ההתערבות. כשאנחנו מסתכלים על התערבות, אנחנו רוצים לראות אה, האם יש השפעה של מה שאנחנו עושים על תוצאות המחקר. אה, בדרך כלל אנחנו מדברים במחקרי פיזיותרפיה, או גם באימון, זה או על תרגיל או על טיפול מנואלי או על איזושהי מה שנקרא, אה, אה, מכשור אה, רפואי וכולי. ועשו טיפול X או תרגול Y וישבו לאחר מכן. <אז> הבעיה עם זה, זה שאם אנחנו רוצים מחקר שהוא יהיה, מה שנקרא, עם תוקף חזק, אנחנו צריכים לקחת משהו מאוד מאוד ספציפי והתערבות מאוד לא מורכבת, כדי שאנחנו נוכל לשחזר את ההתערבות גם במחקר וגם לאחר מכן בקליניקה. <אז> ואז זה יוצר בעיה, כי יכול להיות ש... לבן אדם, הוא לא צריך התערבות נורא פשוטה, הוא לא צריך רק להניע את הרגל, הוא צריך להניע את הרגל בשילוב של עוד משהו. הוא צריך להניע את הרגל בצורה מסוימת. ואם אנחנו לוקחים התערבות מהצד השני שהיא מורכבת מדי, אז לשחזר אותה זה נורא קשה, גם במחקר וגם אחרי זה בקליניקה. כלומר, זה, זה, זה מאוד מאוד קשה לעשות מחקר שהוא איכותי, בעל מה שנקרא תוקף פנימי חזק ולהכיל אותו החוצה. Uh, וזה משהו, דרך אגב, שישראל אלפרין uh, הדגיש מאוד יפה בקורס שלו, uh, והפוך. Uh, אם אנחנו רוצים משהו שיהיה בעל תוקף חיצוני, אז נורא קשה להכיל אותו על התוקף הפנימי של המחקר, בסדר? Yeah. Uh, um, אז, אז זה משהו ששוב אנחנו צריכים לקחת בחשבון. Uh, שהמחקרים הכי איכותיים, הכי טובים, הם מחקרים של מכשור רפואי, כי זה נורא נורא מדיד, אפשר נורא למדוד דברים. דוגמה, אולטרסאונד. אפשר לעשות אולטרסאונד במדד מסוים ואולטרסאונד דמה ולהשוות. אבל אחת הביקורות שלי על המחקרים האלה זה שההתערבות בשילוב של טיפול מנואלי היא לא מספיק טובה. כלומר, יכול להיות שאני הייתי עושה אולטרסאונד ולאחריו עושה טיפול מנואלי מסוים וההשפעה הייתה טובה. ושוב, כדי לחקור את זה, זה פשוט סיפור, ממש קשה לעשות את זה, גם לגייס את המנבדקים, וגם לעשות את הטיפולים באותה צורה בדיוק. בקיצור, זה קשה. Uh, אז, uh, אז עברנו שוב על ה... הנבדקים, uh, עברתי על ההתערבות ועל סוגי ההתערבויות שיש ב-Randomized Control Trials. Uh, אני לא אכנס שוב פעם לתצפיתי וכולי, כי זה סתם מסבך גם אותי וגם אתכם, אבל זה, זה הדברים שאנחנו מסתכלים עליהם. Uh, ואנחנו נבוא עכשיו לחלק ה... האחרון שאני מסתכל עליו, וזה חלק של התוצאות, וזה חלק מאוד מאוד חשוב. כי מה אנחנו בודקים שם? אנחנו בודקים לראות איך השפיעה ההתערבות שאנחנו עשינו בתור החוקרים, או החוקרים בודקו איך ההתערבות הזו השפיעה. ואנחנו בתור הקוראים, אנחנו רוצים לראות האם זה באמת רלוונטי לקליניקה, מה זה אומר. קודם כל, הדבר הראשון שאני רוצה לבדוק זה לראות מתי בדקו את ה... את התוצאות. אתן לכם דוגמה של המון המון מחקרים שאנחנו רואים. אם אנחנו נראים למשל, ניתן לכם דוגמה על כאב. אנחנו יודעים למשל שלעיסוי אה, יש השפעה טובה לטווח הקצר. אה, אבל אם אנחנו נלך לטווח הארוך, אז תרגול, תרגול אה, אני לא בטוח, אז יתפסו אותי במילה, אבל אני חושב שהוא לפחות יעיל כמו עיסוי בטווח הארוך, אה, אם לא יותר יעיל. אה, ואם אתם רואים מחקר שבדק, סתם לדוגמה, אה, השפעה של מניפולציה לומברית, מניפולציה על גב תחתון, על רמת כאב. תמיד תבדקו מתי בדקו את ההשפעה הזאת. כי אם בדקו אותה חמש דקות אחרי המניפולציה, מעולה, אבל אני לא בטוח שזה יכול להיות רלוונטי לנו לקליניקה. אני ארצה שיבדקו את זה חודש אחרי, ואני ארצה שיבדקו את זה חצי שנה אחרי, ואנחנו מדברים על אנשים שהם סובלים מכאבי גב כרוני. אני ארצה שהם יבדקו את זה שנה ואפילו עשר שנים אחרי, ולראות האם המניפולציות או הטיפול הפסיבי הזה... עזר להם באמת, או שעדיף היה להם לתרגל, שזה נותן להם כלים לטווח ארוך יותר. אז זה הדבר הראשון, אנחנו רוצים לבדוק, אני תמיד בודק במחקר שאני קורא מתי בדקו את התוצאות. הדבר הנוסף שאני בודק זה לראות באיזה כלים הם השתמשו, החוקרים, כדי למדוד את התוצאות. יש כלים שאני פחות משתמש בהם בקליניקה, אני משתמש, אבל קצת פחות, אני אתן לכם דוגמה, למשל גוניומטר, שזה מעשה זה סוג של מד זווית. Ee, אני משתמש בו בעיקר אחרי טראומות, אחרי שברים, אבל אצל אנשים עם כאב חוני אני חושב מבחינתי שזה קצת פחות רלוונטי, כי אני רוצה לראות האם התפקוד שלו ישתפר. ולא מעניין אותי אם יש לו עכשיו טווח, סתם לדוגמה, מינוס 15 מעלות במרפק, אבל הוא תפקודי לחלוטין ואין לו שום בעיה, אז אני, מבחינתי זה בסדר, זה מבחינתי אני, מה שנקרא, מעביר את זה הלאה, ואנחנו נמשיך ביחד. Ee, גם אם אין לו את הטווח המלא, אז... לא בטוח שגוניומטר זה הכלי שנשתמש בו במדידה. יכול להיות שאל תפקודי, יכול להיות מה שנקרא התוצאות הסובייקטיביות של המטופל, איך שהוא מרגיש, איך שהוא מתפקד, אם הוא מצליח, לדוגמה, לשחק טניס, סתם אם אנחנו לקחנו טווח תנועה של מרפק וכולי. אז גם הכלים, אנחנו צריכים לראות עם איזה כלים הם השתמשו. בנוסף, אנחנו צריכים גם לראות בכלים שהם השתמשו, שהכלים שהם... וזה במרבית המחקרים כן, כן, כן משתמשים בכלים מה שנקרא מתוקפים ומהימנים, אבל עדיין צריך לשים לב. כי אם למשל אנחנו ניקח מחקר שעשה איזושהי התערבות ובדק את זה עם בדיקה שהיא לא מהימנה ולא תקפה, אז מה עשינו בזה? זה לא רלוונטי, כל המחקר הזה באמת אפשר לזרוק אותו לפח. אם הם לקחו בדיקה פיזיקלית שהיא לא תמיד מדויקת, ויכול להיות שאם אני אעשה אותה היא תהיה שונה ביני לבין עצמי או ביני לבין בודק אחר. אז התוצאות הן פשוט לא רלוונטיות. והדבר האחרון שאני בודק בתוצאות זה לבדוק האם מה שנקרא החשיבות או המובהקות של המחקר היא מובהקות קלינית או מובהקות סטטיסטית. שוב, אני אתן לכם דוגמה ברעייה של כאב. נניח אנחנו עשינו מחקר ומצאנו שאחרי חצי שנה, או אחרי, סתם לדוגמה, חודש של ההתערבות, רמת הכאב שלו ירדה מ-8 ל-6. זה לא רלוונטי לי לקליניקה, או משמונה, סתם לדוגמה, ראיתי גם מחקרים, משמונה לשבע. אז יכול להיות שבאיזושהי מניפולציה סטטיסטית, או אפילו בלי מניפולציה שסטטיסטית, יש מובהקות, אבל קלינית אין שום מובהקות, אין שום הבדל למטופל אם כואב לו שבע מתוך עשר, או אם כואב לו שמונה מתוך עשר. וזה אחד הדברים שאנחנו חייבים לשים דגש עליו כשאנחנו קוראים מחקרים. אנחנו צריכים לראות האם התוצאות מאפיינות. מחקר eh, eh, מאפיינות את התוצאה בקליניקה או משפיעות eh, על הבן אדם, או האם הן למעשה רק מובהקות סטטיסטית רלוונטית לכלי הבדיקה שאנחנו השתמשנו בו. Eh, מאוד יכול להיות שיהיה כאן, שאתם תקראו מחקר שבסופו של דבר הם יכתבו, התוצאות יראו ברמה מובהקות סטטיסטית שיש שיפור ברמת הכאב. סבבה. אבל האם השיפור הזה הוא באמת רלוונטי למטופל? האם הוא ישפיע לו על חיי היום יום, האם הוא יעזור לי בקליניקה? כנראה שלא. כי אם זה יוריד לו רמה של מ-8 מתוך 10 לרמה של 7 מתוך 10, הוא עדיין יתבאס. ולא יהיה רלוונטי. ולכן אנחנו צריכים גם לשים לב לעניין הזה של מובהקות סטטיסטית לעומת מובהקות קלינית. <coughs> אז בגדול, זה באמת, באמת, בגדול, ואני לא נכנסתי כאן לכל הדברים הסטטיסטיים המסובכים. כי אני חייב להודות שגם כשאני קורא אני משתדל אה, לנסות לקרוא בצורה כמה שיותר אה, אפקטיבית ויעילה. אה, אז חשוב מאוד, כן, אני רוצה שאם אתם תצאו מכאן משהו בפרק הזה, זה שכשאתם קוראים מחקר אל תקראו רק את האבסטרקט, כלומר לא רק את התקציר, וגם בעיקר לא רק את המסקנות, אה, אלא ממש תנסו להיכנס לתוך איך הם בחרו את הנבדקים, וכמה נבדקים היו, והאם הייתה קבוצת התערבות, והאם הייתה קבוצת התערבות אחת, והאם הכלים שהם השתמשו בהם רלוונטיים לכם לקליניקה, והאם התוצאות שהם הגיעו אליהם, זה תוצאות שהם רלוונטיות בשבילכם בקליניקה או, ב, או בסטודיו או בחדר הכושר. וכמו שראיתם, כדי לעשות מחקר... טוב ואיכותי במה שנקרא בתחום הפיזיותרפיה או בתחום האימון הגופני, אני פחות, אני קורא גם, אבל קצת טוב בפיזיותרפיה, זה מאוד מאוד מאתגר. זה מאוד מאתגר וזה מאוד, מאוד קשה גם למצוא מחקרים שהם יהיו באמת באמת רלוונטיים, כי הרבה פעמים אנחנו, אנחנו מוצאים מחקרים שאנשים עשו כדי לפרסם, כדי להוציא מאמר. ו ואז הם, לצערנו הם צריכים להתפשר על דברים. לדוגמה, כמות מחקרים נבדקים. אתם יודעים, כדי לגייס נבדקים, הרבה נבדקים למחקרים כאלה, זה לא קל. או דרופאוט, אנחנו צריכים לשים לב לדברים האלה. אם נגיד נתנו למישהו לתרגל, לפני כמה זמן קראתי מחקר, כשנתנו למישהו לתרגל, או להיפגש בפיזיותרפיה ארבע פעמים בשבוע למשך שעתיים כל סשן. אז סבבה, במחקר הזה מגניב, זה מעולה, אבל בואו נהיה גם ריאליים. ביום-יום, בן אדם, אני לא רואה הרבה אנשים שיגיעו ארבע פעמים בשבוע לטיפול פיזיותרפיה למשך שעתיים בכל פעם. וגם ציינתי את זה. זה בחידונים שאני עושה באינסטגרם, אז אני כל, משתדל כל שבוע לקרוא מאמר ולחלוק איתכם את התוצאות שלו. אז זה אחת הביקורות שהייתה לי על המאמר הזה, ש... לקחו התערבות, אבל ההתערבות הזו גם לא הייתה ריאלית. היא לא הייתה ריאלית ב, ב, ברמת השטח. וזה, אנחנו רואים את זה לא מעט, שהמחקר לפעמים הוא מה שנקרא פחות תואם לרמת השטח, ולפעמים הוא בגלל, כמו שאמרנו, כל הנסיבות האחרות, הוא חייב לעשות איזשהו, איזושהי אדפטציה, איזושהי אה, אה, התפשרויות, אני חושב. כדי להוציא מחקרים, הם חייבים לעשות את החוקרים. אז זהו, זה ממש ממש הקצה, קצה קצה המזלג. וכמו שאמרתי, אני לא מומחה גדול, לא בסטטיסטיקה ולא בשיטות מחקר. אני כן יודע טיפה יותר מהבן אדם הממוצע, אבל כדי לחקור יותר לעומק, אז צריך לעשות, כמו שאמרתי, תארים מתקדמים. אבל אני חושב שנתתי לכם כאן כמה כלים כדי לבחון האם אנחנו מסתכלים על מחקרים שהם איכותיים או פחות איכותיים. אם יש לכם שאלות, אתם תמיד מוזמנים ליצור איתי קשר דרך אתר האינטרנט, דרך האינסטגרם, דרך דף הפייסבוק, להרים טלפון. כבר גם בפתיח ציינתי, הרבה אנשים שואלים אותי איך אפשר להגיע לטיפול, אז אנחנו מקבלים בקליניקה ברחובות. אנחנו מתאמים בכל פציעות הספורט ובפגיעות אורתופדיות, ואתם באמת יותר ממוזמנים להגיע. ואני מבטיח מעכשיו שיהיו קצת יותר פרקים בפודקאסט, כי גם אני קצת התגעגעתי. וזהו, יאללה, נתראה בפרקים הבאים.